חברת מגדל עוסקת בתחום הביטוח, פיננסי והפנסיה. היא מובילה את השוק של חיסכון ארוך טווח מזה כ-80 שנים. האתגר שהצבנו לחברת בינת היה לייצר פתרון בכמה ממדים. גם חסינות, גם זמינות, גם רציפות פעולה וגם ארכיטקטורה מודרנית. חשיבות הדבר בשמירה על רציפות הפעולה העסקי, המשך מתן שירות ללקוחות שלנו וחסינות הרשת מפני התקפות סייבר. וזה מה שעשינו. יחד עם בינת תכננו ומימשנו תשתית רשת מבוססת על פלטפורמת ACI, טכנולוגיית Software Defined בארכיטקטורה של Spine Leaf, ארכיטקטורה מודרנית שמאפשרת את כל ההישגים שציינתי קודם. הפתרון שבינת סיפקו הוא למעשה פאבריק תקשורתי שפרוס על 3 מתקנים שלנו ועובד בתצורת אקטיב-אקטיב בין מרכזי המחשבים המרכזיים שלנו. הדבר הזה מאפשר רציפות פעולה עסקי למערכות המידע ליבתיות של החברה במתן שירות לקוחות רציף ללקוחות שלנו. בינת הוא ספק הבית שלנו. לפרויקט הספציפי הזה הוא היה השותף הרלוונטי והאיכותי ביותר שיכלנו לחשוב עליו בממדים רבים, ביצירתיות, מקצועיות ויוזמה.